אני חושבת שלספר סיפורים זה רלוונטי לכל איש חינוך. שמי טלי גלעד שוהם, ואני מורה לספרות, ללשון ולפסיכודרמה. היה חכם סיני, חכם מאוד. אני מספרת סיפורים בכיתה באמת כדי להדגיש דברים שהם חשובים להם. כי אנחנו גם מחנכים בשיעורים מקצועיים. זה ערכים של ענווה, של גיבוש, של שפה, של הרחבת אוצר מילים. אני מאוד מאמינה שיש בסיפורים דרך להעביר מסר שהוא בלתי נשכח. נאמר שיש מורים שרוצים להתחיל לספר סיפורים. הם צריכים להגדיר לעצמם, קודם כל, ברמה האישית לפני חומר הלימודי, מה הערכים שלהם. ברגע שהם זו את הערכים, הם יכולים גם למשוך אל עצמם סיפורים. יש שפע של סיפורים, יש סיפורי זן וסיפורי חסידים ואגדות. באינטרנט מלא הם רק מקישים קטגוריה של סיפורים קצרים. שלב שני זה עיבוד הסיפור לסגנוני. כל סיפור שאני מספרת הוא לא ב-100% איך שאני שמעתי אותו. היה מלך בארץ רחוקה לפני הרבה הרבה שנים. כל סיפור חייב פתיחה. לפתיחה הזאת קוראים אקספוזיציה. אני עושה זום לסיפור. ולמלך הזה הייתה אהבה מיוחדת. הוא מאוד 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 אהב ילדים. כמו כן, אני מקפידה להכניס דמות, שזה קצת מעניין, דמות לתוך הסיפור. כלומר, אני לא מספרת רק על, אלא לרגע אני גם מספרת את. ואז הוא מתפתל ואומר לו, מלכי הטוב, תשמע. והכי חשוב, להגיע לפאנץ', בסוף להדגיש את המסר. אפשר גם לשוחח על המסר. מה אתם חושבים, אני שואלת אתכם? שעם השנים הוא כאילו התרגל כבר להיות חייכן. וזה כמו שיעור לחיים בשבילי, שאני יכול לקחת אותו הלאה. כשאני מספרת סיפור, אני רואה בעיניים שלהם מזיק. אין תלמיד שלא רוצה לשמוע. את סיפרת לנו שלכל סיפור יש דרך. והדרך שהיא נתת לי היא דרך של מוטיבציה ועומק. יש לי מספר טיפים שאני רוצה להוסיף. חשוב מאוד קשר עין. גם צריך לשים לב לתנועות ידיים. לא מדי ולא פחות. כדי להעצים רגע מסוים, אני משתמש במילים נרדפות, אם אפשר, בחוש הריח, בחוש הראייה, בחוש המישוש, תיאורים מסוגים שונים של חושים. מסתבר שזה עובד. כל דבר שאני מספרת אותו ומפעילה רגש איתו, הילדים פשוט זוכרים. אני סיפרתי להורים שלי את הסיפור עם הילד הפולני והמורה היהודי, סיפור שהתחברתי אליו. אני מקבלת פידבקים מההורים. זה מהדהד חיובית גם בבית. זאת דרך להעביר מסרים חינוכיים. לפני שאנחנו מורים מקצועיים, אנחנו קודם כל אנשי חינוך. אז תדעו שנגמר החושך ומתחיל... לי זה עוזר, ואני מאמינה שזה יכול לסייע גם לכם. תעבירו את זה הלאה.